מטומטם, מטרטר, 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 חמור. גבירתי, אני מתכבד להציג את עצמי, גרגורי סטפנוביץ' סמירנוב, קצין בגמלאות מחיל התותחנים ובעל אחוזה. נאלץ להטריד אותך בעניין עסקי חשוב. כן, מה? בעלך המנוח, שהיה לי הכבוד להכירו, נותר חייב לסכום של 1,200 רובל בשני שטרות חוב נפרדים. מכיוון שמחר אני מוכרח לשלם את הריבית לבנק לחקלאות, אני מבקש ממך, גבירתי, לשלם לי את הכסף עוד היום. 1,200? על מה? שחת. בעליך מנוע. שחת, כן. לוקה, אל תשכח לבקש שיתנו לטובי תוספת שחת. תוספת שחת. אם ניקולאי מיכאלוביץ' חייב לך, אז כמובן שהשלם, אבל צר לי, היום אין ברשותי סכום כזה. מחרתיים מנהל החשבונות שלי יחזור מהעיר וישלם כל מה שמגיע לך. חוץ מזה, היום מלאו 7 חודשים בדיוק מאז שבעלי נפטר ואני... מצב רוח כזה שענייני כספים... ואני במצב רוח כזה שאם מחר אני לא משלם את הריבית, אני פושט רגל. מה רגל? תחתונים אני פושט, יעקלו לי את האחוזה. תקבל את הכסף בעוד יומיים. לא בעוד יומיים, היום. אבל היום אני לא יכולה. ואני לא יכול לחכות. מה לעשות אם אין לי? אז את לא יכולה לשלם עכשיו? נכון, לא יכולה. מילה אחרונה? אחרונה. אחרונה וסופית? סופית. תודה רבה לך, רשמתי לפניי. מאוד מבקשים ממני להיות רגוע. הנה, בדרך לפה פגשתי אחד גובה מס, אומר לי, למה אתה כזה עצבני, גרגורי סטפנוביץ', אפשר לא להתעצבן? אני בחובות עד כאן. יצאתי מהבית אתמול לפנות בוקר, עברתי אצל כל החייבים, אם לפחות אחד היה משלם. כמו כלב התעניתי. בזבזתי את הלילה, השד יודע איפה, במזבעה של איזה יהודי ליד חבית וודקה. בסופו של דבר, במרחק 70 קילומטר מהבית, אני מגיע לפה, מקווה לקבל את שלי, ובמקום זה מגישים לי מצב רוח. אפשר לא להתעצבן? נדמה לי שהסברתי לך בשפה פשוטה. מנהל החשבונות שלי יחזור מהעיר, ואז תקבל. ואני עניתי לך על זה בשפה פשוטה, שבאתי לא למנהל החשבונות אלא אלייך. מנהל החשבונות שלך, תסלחי לי על הביטוי, מעניין לי תזרת. אדוני הנכבד! אני לא רגילה לביטויים משונים כאלה ולטון כזה. אני לא מקשיבה לך יותר. תראו, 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 יפה מאוד.